שירות של נשים בצה"ל צריך להיבחן בשאלת היסוד של שירות משמעותי. אני חושבת שהמציאות היא שצבא נפתח יותר ויותר לשירות של נשים. אני מתנגדת לפקודת השירות המשותף. אני חושבת שהוא חוטא למטרה הגדולה של צה"ל, של ניצחון במלחמה. לא הייתי רוצה שהשירות בצה"ל יהיה חזות הכל. אני חושבת שלנשים יש אפשרויות נוספות לשירות משמעותי. אני חושבת שכל מה שהוא כתב היה מוטעה ומוגזם. כן לקחתי ממנו את השאלה כלפינו, האם מה שיוסי קליין כתב הוא סימן לדברים אחרים שמתרחשים בציבור? לא בכזאת קיצוניות כמו שהוא כתב אותה. אני לא חושבת שיש פה מישהו שחושב שהציונות הדתית היא גרועה יותר מהחיזבאללה, אבל האם יכול להיות שחלק מהדברים שאנחנו עושים נתפסים כסוג של התנשאות, כסוג של ניתוק מחלק מהחברה, כסוג של מי שחושב שכל החוכמה נמצאת אצלו? ובשאלות האלה אני חושבת שכן, אנחנו צריכים להיות עסוקים. זאת החלטה יוצאת דופן, אני לא בטוחה שהיא אמיצה, היא מתאימה לאישיות שלי, לרצון שלי בשליטה מקסימלית. אני חושבת שיש בה גם מסר מאוד מאוד גדול, שבסוף מה שחשוב זה איפה אני ואיפה הבעל שלי ביחס לדבר הזה.